השבעתי אותה שהיא לוקחת אותי לחתונה שלה. ואם לא... זה אחד הסרטונים הראשונים בעמוד שלי שהגיעו ל-300,000 צפיות בגלל ובזכות האודם האדום הזה. קיבלתי מלא תגובות רעות, אבל זה לא הוריד לי את הביטחון. לקחתי את חגית שוב, והפעם עשיתי לה לוק קלתי, מהמם ונקי. ואתן חייבות להישאר רק כדי לכתוב לי מה אתן חושבות, איזה לוק יותר יפה. אז נכון שהשבעתי אותה בסרטון הקודם, שהיא לוקחת אותי לחתונה שלה, אז תקשיבו מה קרה. קנינו טבעת נישואים לאחת השנייה. לא משנה, עבדה עליי הגברת, כן? התחלתי לבנות לה את האיפור וליצור סקין זוהר וקלתי, ובניגוד לסרטון הקודם להסתיר לה הפעם את הנמשים. ולמרות שחגיתי כל כך יפה לפני, וכולם אומרים, וואי, האיפור בטוח יהרוס אותה, והאיפור הורס, והאיפור הורס. בנות, איפור זה גם ביטחון, זה גם כיף, והכל טוב, את יכולה להיות מאוד יפה לפני האיפור, וגם אחרי האיפור זה לא סותר אחד את השני. זה הכל עניין של כמות ודיוק. וחברות שלי, בואו נודה שגם הקלה הכי יפה שאתם מכירות, אף אחד לא הולך לחתונה שלה בלי איפור, אז גם אם אתה בחורה הכי יפה טבעי, עם הנתונים הכי מטורפים, האיפור מוסיף והוא משדרג, כמובן כשעושים אותו נכון, וזה לא סותר את זה שאת הכי יפה בעולם לפני. עכשיו אני רוצה לשמוע בתגובות, מה אתן חושבות על זה שהסתרתי לה את הנמשים? איזה לוק יותר אהבתן, את הראשון או את זה? ומי שמכירה קלה אחת שהגיעה בלי איפור לחתונה שלה, כי יפה ממש, אני חייבת לשמוע, תכתבו לי בתגובות. ודבר אחרון למי שמבולבלת, הדוגמנית הזאת לא באמת התחתנה, זה רק יום צילום.